5-6 שנים. 5-6 שנים, מאז שהתחלנו לטפל. היה פה מלא בוץ כזה. המים היו יוצאים פה ככה, היה פשוט זרימה ובוץ גדול. ואז אחד החבר'ה יזם את העניין, ואז ישבנו פה וככה חשבנו, קיבלנו קצת, איך הוא אמר, תעצמו את העיניים. בואו תארו לעצמכם עוד כמה שנים, יש פה מעיין יפה וגדול, ויורדים בחגיגות ה-30 ליישוב, יורדים כל היישוב, עם בגדים יפים, הולכים בדרך, בשביל פה שיורד, והתחלנו לסקל אבנים ולהוציא, אחר כך העלבנו את המזכירות על העניין. הבאנו קבלן שיעשה את היציקה, תפסנות, זה תפסנות מיוחדת כי זה משני צדדים. ויצקנו את הבריכה, היא הייתה יותר עמוקה. הייתה בעומק של 3 מטר, אחר כך ראינו שזה קשה, שמנו פה חצץ למטה, וזהו, אתם רואים, מעיין לתפארת. מה שם הערבי של המעיין? הערבי עין אל-דרה. כן. היום זה מעיין הטבע.